הפעם החלטתי להראות לכם קצת ציורים שאני ציירתי בנוירוגרפיקה. תראו איזה מגניב, כוכב, אני מאוד אוהבת את הכוכבים. כל ציור זה תהליך שאני עוברת עם עצמי. תראו איזה מגניב, זה ציור יפה, ממש לבבות, ציור של אהבה, שאני שולחת אהבה. ועל כל ציור אני כותבת מילים ונושאים, בוחרת נושא ואחר כך תובנות ואיך אני מרגישה.